די. עכשיו אני צריכה גמילה מלהזמין תכשיטים, זה לא בריא כמות התכשיטים שיש לי בבית. זה כזה חמודי. על בסיס קבוע אני מזמינה ממנה תמיד תכשיטים. עכשיו, בדרך כלל אני מזמינה שרשראות בעיקר. הפעם צמידים. מראה לכם רגע כמה שרשראות שאני קניתי ממנה. יש לנו אותה ואותה. זה, והשרשרת כוכב הזאת שמתאימה לעגילים שלי. העגילים. טוב, לענייננו. קודם כל גם שרשרת. אני לא יכולה להזמין ממנה משהו בלי להזמין על דרך שרשרת. חזק ממני. איזה מהמם. מקווה שתעני מה הזמנה אוהבת. לעמוד שלה, קישור האינסטגרם והטיקטוק. ולצמידים, לשם מה התכנסנו. נתחיל ממנו עם מלא. מה זה הצבע הזה? וגם רציתי בהיר. בתמונה חשבתי שזה ממש טורקיז, אבל זה היה פשוט הרבה יותר יפה. אני לא יודעת אם זה סט ביחד, אבל ביקשתי ממנה את שתיהם. זה ממש יפה. היא כאילו מהתכשיטים האלה שפשוט לחכות ולהזמין בקיץ. בולו. אוי, זה מהמם. זה ממש יפה. חמוד ברמות. אוי, זה מהמם. תראה, תנו לי לה. אוי, מהמם. גם שרשרת מהממת, אבל בעיקר התרגשתי מהצמידים. כי המון זמן לא הזמנתי ממנה צמידים. בעיקר שרשרות, כאילו. בקיצור, כבר כמעט שנה בערך שאני מזמינה רק ממנה תכשיטים. תקשיבו, אין יפה כזה. מה זה? אני מתייגת לכם אותה למטה. שמחתי לעזור.